צהריים טובים. באתי לסטופ בחולון לקחת חבילה, ועל הדרך ראיתי איזה משהו שאני רוצה לשתף אתכם. עכשיו, רק מי שיכול להיות בפרטים של המיקרו, יכול לראות את המקרו. אבל בואו תראו את הזילות ואת הבושה ואת הביזיון, איך בעיריית חולון ממשיכים לזלזל בכל הנושא החשוב שנקרא עמודים, תאורה והאיזול הירבן. אז בואו תראו את הבושה הזאת, בואו תראו איזה גועל נפש. עמוד חדש יחסית, בסדר? רחובות הרוקמים, פינת הלב, אבל בואו תראו את זה. כאילו עד כדי כך, ככה זה נראה. ככה זה נראה ברחוב הלב, פינת הרוקמים. עכשיו אני בסך הכל באמת שואל, באמת ובתמים, העירייה עד כדי כך ענייה שהיא לא מסוגלת לבוא ולדאוג למדפסות תלת-ממדיות שמדפיסות מתכות? השיטור העירוני נמצא שם, הפיקוח העירוני נמצא שם, רואים את הדברים האלה, יוצאים, זה בעיר שלנו, אנחנו, כמו שבבית שלי דבר כזה לא יעבור לסדר היום, אני לא יודע, זה חי, זה לא חי, מה שאתם רואים פה ככה זה חשמל, אתם רואים פתוח, ככה, כולם עוברים מפה, בא לי לחתוך את זה, תאמינו לי, כולם עוברים מפה, ותגידו לי אם בעיר תקינה הדבר הזה עובר. אז אנחנו נפתח פנייה על הדבר הזה, על הבושה הזאת, בסדר? עוד פה יחסית מעבר חציית צבועים, כן? אבל תראו איזה בושה. ככה זה נראה. אנחנו נפתח על זה פנייה. עכשיו, יהיו כאלה שיקלו ראש, אבל... תודה, בוקר טוב. יהיו כאלה שיקלו ראש, אנחנו לא מקלים ראש. כי אם ילד קטן עובר פה שהוא בא למקסטוק בטעות, ובטעות אולי שם את היד שלו ויכול להתחשמל למוות, אבל זה לא מעניין אף אחד פה בעיר. כולם ישנים, כולם התעוררו לפני הבחירות. 6 חודשים לפני הבחירות. אבל זה מה שקורה. עצוב מאוד, מבחינתי זה מאוד מסוכן. אז יטופל. אני רוצה להתקן בעוד כמה דברים ברשותכם. הדבר הראשון, הדבר הנוסף, זה נושא של השריפות. אתמול הייתה שריפה עם נפגעים בחולון, בבן גוריון. אנחנו קודם כל מאחלים באמת רפואה שלמה לכל הנפגעים, זה אחד. דבר שני, אם יש לכם קצרים בבית, לדאוג להביא חשמלאים מוסמך, לחזק שקעים, אל תשאירו נרות בבית לבד, לא פלטות עם אגבות לבד, לא להשאיר מזגנים לבד כל היום, זה מאוד מאוד חשוב. מאוד חשוב, אל תקלו ראש, השריפות האלה מתלקחות במהירות אדירה של מספר דקות, ואז זה יכול לצאת משליטה. וכמו שראינו לצערי, באמת לצערי הרב, הנושא של השריפה שהייתה אתמול, שנפגעו, אנחנו מאחלים החלמה מהירה לפצועים, אבל להיזהר, חם מאוד, מפעילים הרבה מכשירי חשמל, יש עומסים על הקווים, ולפעמים הנתיחים יכולים לשרף, וזה יכול לגרום לשריפה, אז תבדקו את זה. דבר חשוב נוסף, אני יודע, היו לקודים רונית, 4 פצועים בדרגות שונות, ולכן אני אומר את זה, זה מאוד מאוד חשוב. לבדוק, לא להשאיר מזגנים דלוקים במשך עשרות שעות, אני יודע שחם מאוד בחוץ, אם אתם לא נמצאים בבית, מומלץ גם להתקין גלאי עשן, בניגוד לספרינקלרים, שהספרינקלר נכנס לפעולה ברגע שיש אש בטמפרטורה מאוד גבוהה, אז הזכוכית, הפולסה נשברת, אז גלאי עשן מתריעים הרבה לפני כן, וזה פשוט יכול להציל חיי אדם, נקודה. ואנחנו ראינו את זה הלכה למעשה, אתמול בשריפה שקרתה בחולון, ולצערי היו לא מעט שריפות ועוד יהיו שריפות, להשתמש בכל כללי הזהירות והבטיחות. אנא מכם, תושבים יקרים, אופניים חשמליים, קרוקינטים ממונעים, אל תטעינו בבית, לא בסלון, לא בחדר שינה, לא בחדר הילדים. תשימו אותם, אם יש לכם מרפסת, בחוץ, או אם והיה אתם מטעינים ואין לכם מרפסת, אתם עושים את זה כאשר אתם נמצאים בקשר עין אל מול אותו קרוקינט. בסדר? תשימו לב לדברים האלה, זה מאוד חשוב. וגם אם אתם מטעינים קרוקינט, אופניים חשמלי, סלש, כל הדברים האלה, לא לשים את זה בקרבת מקומות שיכולים להתלקח במהירות, כגון סלון, מיטה וכן הלאה. תבודדו את זה למקום רחוק. אני גם לא הייתי צוחק, הייתי דואג גם למטפה, למי שדואג להטעין כלים כאלה בתוך הבית.
אז לידיעתכם, זה מאוד מאוד חשוב. אז להיזהר, להישמר. אנחנו עוד מעט הולכים לבדוק ולראות כמה חברי כנסת שמגיעים לחולון, ביניהם חבר מאוד יקר, אלי כהן, מי שהיה שר לענייני מודיעין והיה שר הכלכלה, תושב העיר חולון. אנחנו נשאל אותו כמה שאלות נוקבות ובאהבה רבה. זהו, זה העדכונים לכרגע, אנחנו נמשיך לעלות בלייבים. רונית, אני ממש לא יודע, אני אגיד לך את האמת, חבל לי על הבריאות, חבל לי על האנרגיה, אני עושה את זה כי אני תושב העיר ואכפת לי. אמרתי לכם, הלכתי להביא חבילה במקסטוק, דרך אגב, בואו אני אראה לכם מה זה החבילה, זה מאוד מאוד מעניין. זה מאוד מעניין. בואו תראו מה יש בחבילה, בואו אני אשתף אתכם. ודבר נוסף, למי שמצטרף תכף, אנחנו נגיד למה היה הלייב הזה, ולמה פתחתי את הלייב ומה גרם לי, אבל בואו תראו משהו יפה. בואו תראו משהו יפה. גדי זה די-ג'יי. זו חבילה שהבאתי מחול, והנה, בואו אתם רואים מה הבאתי פה, ואיך זה קשור לעצים. כאן מה שאתם יכולים לראות, זה מסמרים. אבל זה לא סתם מסמרים. זה מסמרי פלסטיק, שהם אטומים כמובן, ככה זה נראה, זה מדהים בעיניי. אתם רואים? זה המסמר. עכשיו, המסמר הזה, בתוכו יש צ'יפ, שהצ'יפ הזה הוא RFID. Read Filing for Communication, קריאה מרחוק, קריאה מקרוב, בכמה סנטימטר, כמו שיש את ה-NFC שלוקחים לטלפון ומצמידים אותו ואתם משלמים איתו, אז Near Frequency Communication, אז יש גם את ה-RFID. זה מסמר של RFID, ולמה הוא משמש? תכף אני אסביר לכם. אז למי שמצטרף אלינו עכשיו, יכול ללכת, כשאני אסיים את הלייב הזה, ללכת לתחילת הלייב, ולראות את המפגע, המחדל שהיה פה. עמוד חשוף, אבל תכף אני אעצור ליד עץ ואתם תבינו למה זה משמש. עד שאני אעצור ליד עץ, אני אסביר לכם שהמסמר הזה בעצם בא להחליף את כל העצים שאתם מסתכלים ברחבי העיר חולון, הם ממופים. זאת אומרת, חותכים חתיכת PVC, רושמים עליה מספר, כמו תעודת זהות של העץ, ואז לוקחים, משטחים את זה בצורה פרימיטיבית, היסטורית, על גבי העץ. עכשיו, זה כל כך שנות ה-80 ולא טכנולוגי, מהסיבה הפשוטה שהסימון של העצים האלה זה בעצם זיהוי, תעודת זהות, אבל אין שום פרט. היום בשנת 2022 צריך לרוץ קדימה. תכף אני אעצור ליד עץ ואני אראה לכם את הדוגמה, גם אני אעשה סרטון ממש איך זה קורה בשטח, אבל דרך הצ'יפ הקטן הזה שעולה 10 סנט, או 15 או 20 סנט לצורך העניין, גרוש ורבע, אוקיי? אנחנו בעצם שמים את הברקוד, משתילים פה את הברקוד של הפרטים של העץ, מספר של העץ. זאת אומרת, ברגע שאותו אחד מגיע ונצמד לעץ, ייפתח לו חלון, ואז הוא רואה איפה ממוקם העץ, מה גובה העץ, מה הרוחב של העץ, מה הגובה של העץ, מתי עשו לו טיפול לעץ. ככה צריך לעבוד. דברים פשוטים, כי הגאונות היא בפשטות. אז תכף אנחנו נעצור ליד עץ ואני אראה לכם שתבינו על מה אני מדבר. אז זה לגבי זה. כמו שאמרתי לכם, יגיעו שרים, חברי כנסת היום, לחולון. מה שאני הולך לשאול אותם ובאמת לדחוף את זה, זה הנושא של כן שניתן להוכיח שניתן למכור דירות לזוגות צעירים של 2.5-3 חדרים בעלות של 1,000,000 שקלים. עזבו אתכם שמוכרים לכם סיפורים, הכל זה בבלת אחד גדול, אפשר לעשות את זה ובענק, וזה פשוט. ברגע שיש מדיניות של ראש עירייה שהוא בא ומתווה ואומר, רבותיי, אני בא ונותן לקבלנים לעלות לגובה, ובמקביל אני רוצה פיתוח סביבתי מדהים, ואני רוצה חניות תת-קרקעיות, אז יהיה כדאיות כלכלית לאותם קבלנים לעשות את זה. ואז הם יעשו את זה. ואז בעצם גם הקבלנים ירוויחו, גם העירייה תרוויח. קודם כל, אנחנו לא נראה בתים ישנים, כמעט כל חולון ייקח, אם זה ברחוב ההסתדרות, אם זה ברחוב ראש פינה, אם זה ברחוב שנקר, אם זה ברחוב חנקין, הרבה מאוד. ולא נראה פתרונות של סלאמס, כמו שעשו בחנקין את הפינוי בינוי, שאחד בתחת של השני, בלי שמש, בלי אור כמעט, צפיפות אדירה, ניתן לעשות את זה. אז זה נורא פשוט, זה רק עניין של החלטה. זה לגבי הסוגיה הזאת. אם יש לכם לבינתיים שאלות עד שאני אעצור פה ואם נמצא עץ כדי להראות לכם, ופה אנחנו נסיים את השידור, אז אתם מוזמנים. דבר נוסף, אתמול העלינו לייב בכל הנושא שקשור עם השיטור העירוני, שהעליתי פוסט, וכרגיל, היה לי ברור, אף אחד מכל המגיבים או המשמיצים
אפילו לא הצטרף לשידור, למרות ששלחתי להם זימון בזום שהם יכלו לעלות לדיון מתורבת, אף אחד לא עלה. אז לצערי, מרבית האנשים בדיבורים הם אלופים, במעשים הם אפס. זו הנקודה. וכמו שאני מסתובב ואני רואה, לצערי הרב אני אומר, יש הרבה מאוד עצים בחולון שעדיין הם לא ממופים בכלל, וחבל. אני אמצא לכם, אני אמצא לכם ואני אראה לכם, כי חשוב לי, אתם לומדים עוד דבר, זה מעניין. ללמוד עוד דברים זה חשוב. תמיד טוב לדעת עוד דברים, כי ידע זה כוח. אז תכף אנחנו נעצור ליד עץ ואנחנו ניכנס. זה לא בזכותי, אני כלום ושום דבר, אני בסך הכל צינור. בזכות תושבים שאכפת להם, רק אז יכול להיות שינוי אמיתי. אוקיי? בואו נעצור בצד וכדי שתבינו, כי זה מאוד מאוד חשוב. תמיד טוב ללמוד דברים נוספים. אז מי שמצטרף אלינו זה עכשיו, החבילה שקיבלתי במקסטוק, שבעקבותה ראיתי את המפגש שם ודיווחנו, זה הדברים האלה. הדבר הזה זה מסמר שבתוכו יש צ'יפ, שהוא RFID, ובתוך ה-RFID אנחנו יכולים לשים את המידעים. עכשיו, כשאנחנו באים לעץ, כמו שאתם יכולים לראות כאן, אתם רואים את העץ הזה פה? בגדול, צריך להיות כאן, הנה, תסתכלו, יש כאן מספר, ופה כתוב 4. כתוב פה 4, לקחו מדבקה, תחשבו, חתכו את זה, שמו פה, שמו 4. עכשיו מה? מי שבא, אין לו שום יכולת, הוא רק רואה 4, וצריך ללכת כמו פרה-היסטורי, לתוך איזה אתר אולי, או אני לא יודע מה, ולמצוא מה זה ה-4 הזה, מה העץ, מה הרוחב שלו, מה הגובה שלו, מתי עשו לו טיפול אחרון, תעודת זהות. אז מה שאני בא בעצם בא ואני אומר, בואו תראו כמה זה פשוט אם היו חושבים מחוץ לקופסה. זה המסמר המיוחד, באים לכאן, מחליטים שתוקעים אותו בגובה, סתם דוגמה של 1.60 מטר, באים לפה, אני אעשה את זה מסודר, עם פטיש, הכל. תוקעים אותו בפנים, טק, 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 קודם כל שימו לב, זה נראה הרבה יותר יפה מהזוועה הזאת, ופה יש את כל הנתונים. זאת אומרת, ברגע שמגיע אותו בן אדם שרוצה להיות אחראי, הוא פשוט מצמיד את זה לכאן, טק, לשבב הזה, ואז מה שקורה, הוא מקבל את כל הנתונים על אותו העץ, מתי העץ עבר טיפול, וכן הלאה. קוראים לזה טכנולוגיה, קוראים לזה חדשנות, קוראים לזה התחדשות, וזה הסיפור. תודו שזה דבר מגניב, נכון? אז זהו. אז כל השיפוץ ברחוב אילת, המדרכה שקועה, לא רק ברחוב אילת, גם ברחוב החשמונאים, גם ברחוב קפח, גם ברחוב ארלוזורוב, יש שם הזנחה מדאיגה. טוב, לגבי המסמרים האלה אני אעשה ממש ניסוי ואני אראה לכם, זה מדהים. עיריית חולון לא משתמשת בזה, ראש עירייה שאין לו מחשב, סגנים שאין להם מחשב במשרד. זה מראה לי הכל. עכשיו, זה לא לחפש אותם, זה פשוט להגיד, אם אני סגן ראש עירייה ואין לי מחשב מולי שאני יכול לדעת כמה פניות, כמה תקלות, מה הדברים ב-high priority שצריך לטפל, אז יש כאן בעיה, בעיה של התייחסות, בעיה של אכפתיות מצד אותם נבחרי ציבור, שאנחנו לא באמת מעניינים אותם. תבינו את זה, אתם תפנימו את זה. הם בונים על דבר אחד, הם בונים על הזיכרון הקצר של התושבים, גם ככה אתם שוכחים, ואתם שוכחים. אתם יודעים שבחולון, לפני מספר חודשים, ילד הצית דר רחוב, הומלס, ושרף אותו למוות? כאילו, אתם קולטים את האסון הנוראי הזה, אבל שכחתם. אתם שכחתם את הקשישה קטועת הרגל שהגיעו פקחים ונתנו לדוח על זה שהכילה יונים בכיכר ויצמן, שזה כל החיים שלה? גם את זה שכחתם. נושא סרלין וכל הבירוקרטיה שיש שם, ולצערי ליבי עם תושבי סרלין שהבניינים קרסו שם, הם אוכלים פלמידות ולקרדות שחבל לכם על הזמן, והדברים האלה לא מתקדמים. אז כל הדברים האלה הם בונים על זה שאתם לא תזכרו אותם, ואז לפני הבחירות אנחנו נראה את כל האנשים יוצאים לשטח ופרסומות וקמפיינים. אבל אני ממש ממש מקווה שתבינו שבעוד שנה ושלושה חודשים הבחירות האלה הן מאוד מאוד, אם לא הכי משמעותיות, לחולון. מוטי יודע שהוא לא ייבחר, וכרגע האלטרנטיבות הן גרועות. מה יהיה? אני לא יודע. אנחנו נחשוב, אנחנו נעדכן. אבל לא משנה במי תחליטו לבחור. תשימו לב למה שאני אומר עכשיו. פשוט תגלגלו ותראו באמת, באמת, מה אותו מתמודד/מתמודדת עשו לכם, עשו לי,
תעשו לתושבים, זה מה שתבדקו. אבל תעשו עבודה יסודית. הזמן היחידי שאתם יכולים באמת להשפיע, אמיתי, לאיכות החיים שלכם, שלכם, שלי, בחינוך טוב יותר. עזבו שחינוך מתחיל מהבית, ויש כאן תושבים חד משמעית שמתנהגים בצורה וולגרית אל מול מורים, אל מול אנשי החוק, וצריך לטפל בהם באפס סובלנות. אבל זה אחד. נושא של החינוך, נושא של הספורט, נושא של חולון היא לא עיר הילדים. איך לעשות אותה עיר הילדים? אומר את זה אב לשלושה ילדים בחולון, מתבגרים, שאין להם פה שום אטרקציות. בערים אחרות שהם לא עיר הילדים, יש הרבה, הרבה, הרבה יותר אטרקציות ממה שקורה פה בחולון. יש כאן הרבה דברים שצריך לשנות. ראש עירייה מתווה מדיניות, הוא מביא את אנשי המקצוע הטובים ביותר, במסגרת המשכורות שיש כאן, כן? המשכורות ברשויות המקומיות הן לא הכי גבוהות, ואז קשה להביא את ההון האנושי האיכותי ביותר, אז לפחות מה שצריך זה להיות חבר עם העובדים, להיות קשוב על אמת, שמחלקת משאבי אנוש תעבוד בצורה הטובה ביותר ותדאג לרווחת התושב, ושתגרום לו באמת להבין שהוא חשוב ושהוא עושה עבודה טובה. עד כאן, מהלייב הזה של יום שישי בבוקר, שיהיה לכם יום נפלא, קסום, בשורות טובות, תהיו אנשים טובים, תעשו מעשים טובים. אנחנו עוד מעט נעלה לייב נוסף ונשאל שרים וחברי כנסת כמה שאלות לגבי הנושא של הדיור, ואנחנו נעקוב אחרי זה. שיהיה לכם יום נפלא, בשורות טובות. תודה למי שהיה כאן בשידור. תודה למי שהיה כאן בשידור, שיהיה לכם יום נפלא, ואנחנו נשתמע.